התחנה בעצם הראשונה שלנו. אנחנו מצויים כרגע בתוך חבל מזרח לחיש, לא המושב לחיש, כי אם חבל לחיש, חבל ארץ לחיש, שהוא כינוי מודרני, כינוי מתקופת המדינה. אנחנו נמצאים, כמו שאמרתי, בתוך האזור המזרחי, וגם המועצה האזורית שמרכזת פה את כל היישובים, כולל החדשים, כולל נטע שהיינו, היא המועצה האזורית לחיש, שהיא מסתרת מפעתי אשקלון ומגיעה לפה. כל זה חבל לחיש. בהיבטים היותר מודרניים, בהתאם לזמן, אני אגע בהמשך המסלול לקראת סופו, כשנצפה כבר בצורה יותר משמעותית על הרי חברון, דהיינו נהיה קרוב לכביש שבו באנו בבוקר, בקטע צפון דרום שלו, שהוא הולך לכיוון נטע, אזור עיתון. וכרגע אני אלך למשהו כללי יותר ברשותכם. נתחיל בזה שקודם כל, אמנם אני רואה פה הרבה אנשים שכבר עשו כמה קטעים איתנו באגן נחל שקמה, אבל לא כולם, נכון? לא כולם. ובטח לא כל... אז אני טיפה אחבר את זה, כמו שאני עושה בראשית כל טיול, אבל ממש בקצרה. מטרת הסיורים הנוכחיים, שזה סיור מספר 5 בסדרה, היא לבצע חתך רוחב נופי, התיישבותי, היסטורי, ארכיאולוגי וכל מה שמתבקש בהיקף של זה, החל מהים וכלה בעמק התלם במדרונות המערביים של הרי יהודה, ובעצם פה בתוך הר חברון, ממש מול הר חברון שהוא חלק מהרי יהודה. והחתך הזה לא נעשה באוויר, הוא נעשה בתוך אגן העיקבות, האגן שמושך אליו יובלים לנחל עיקרי שמגיע עד הים, והוא נחל שקמה. אנחנו כרגע נמצאים ליד, ממש הלכנו לאורכו, והוא נמצא ממש מתחתנו, והנה הוא פה עושה תפנית, אתם רואים את פס הירק באמצע העמק, ומושך לכיוון הצלקת הלבנה, שאחר כך נרחיב עליה את הדיבור ונהיה שם. וזהו נחל הדוריים. נחל הדוריים הוא נחל גדול, כי יש באזור חברון כמובן בשל הגובה והמפנה המערבי שלו כמות משקעים שנתית בין 500 ליותר מילימטר לשנה, ולכן גם בעקבות זה שיש מדרון מאוד תלול, כפיפה, מתלול כפיפה מה שנקרא בשפה המקצועית, מאוד חזק באזור נגעות שנופל לכיוון שלנו. מתלול, מה מונח? מתלול כפיפה, שהשכבות מכופפות חזק מאוד ככה וצונחות מטה בבת אחת, השכבות של הגיר, כי אז יש גם תאוצה גבוהה למים, ולכן אין ספק שכאן בהגיעה מים לאזורים רכים יותר מבחינת הטקסטורה, מבחינת המסלה, כמו קרטון, שזה השכיח באזור שלנו, ועמקים שכבר הנחל יצר והוא הולך ומתחתר בהם, אז מגיעים לנחל משמעותי. ואכן זה היובל המשמעותי של נחל שקמה, ושמו נחל הדוריים. ולכן בחרנו לסיים דווקא בו. אולי בעזרת השם, בשנה הבאה נדלק כמה קילומטרים דרומה, 15 קילומטר דרומה, ונהיה בראש נחל שקמה על נקודות העניין של גבעות לאף, שבחלקן כבר עמיתים טיילו בהם, אמנם בלב הקיץ, בחום נוראי. אז הייתה קבוצה קטנה, ואולי שווה לחזור על זה. בנובמבר, מהחלמוניות. אז בקיצור, אנחנו נמצאים בתוך אגן נחל שקמה, ביובל גדול שהולך באופן כללי ממזרח למערב, ומתחבר לנחל שקמה מצפון לרוחמה, מתחת לתל חסי, שעליו דיברנו ארוכות במהלך המסלולים האחרים. ועכשיו לקצת יותר ראייה גיאופיזית רחבה יותר. חתך הרוחב הזה הביא אותנו עד הטיול האחרון, ללכת ממערב למזרח עד הקצה של חבל הארץ הגדול שהוא מישור החוף. על המאפיינים שלו, שלא נחזור עכשיו כי אנחנו כבר לא נמצאים במישור החוף, סוף סוף. כל הזמן דיברנו, אנחנו לא בשפלה, הרוחם הרחוקה יחסית מהים, אבל זה לא שפלה. עכשיו אנחנו סוף סוף נמצאים בשפלה, בחבל הארץ שגיאוגרפית קוראים לו שפלה. לא המשטרה ולא משרד הפנים בנפות שלו, אלא ההיבט הגיאוגרפי. וטיפה נרחיב על השפלה. השפלה היא יחידה גיאוגרפית, קודם כל בגדול בארץ ישראל המערבית יש לנו שלוש חטיבות נוף אורך משמעותיות באזור שלנו. האחד זה חטיבת נוף ההר שהולכת בסדרת ההר מאזור דהריה ואזור סוסיה אם תרצו וכרמל
ומתחברת לאזור חלחול ורצה עד בג'אלה, ואחר כך ממשיכה עם תפנית צפון מזרחית לכיוון במת ההר של בית אל, בעל חצור וכדומה. כל חבורת, כל הרכס הסטרוקטורלי הגדול הזה הוא בעל משמעות מאוד מאוד גדולה. ממערב לו נמצאת יחידת ביניים שהיא השפלה, וממערב לה יחידת מישור החוף. מישור החוף, בניגוד להר שהוא סטרוקטורלי, שהוא בנוי ממבנה סלע שעבר כימות והתרומם למעלה, יחידת החוף היא יחידה של משקעים, משקעים יבשתיים ומשקעים ימיים, של מגע עם החוף, קורקרים ודברים שכאלה, וסחף, חמרות ודברים כאלה, לא ניכנס. היחידה המרכזית שעליה אנחנו כרגע מדברים, שנמצאת בין הכימות של ההר לבין מישור החוף, היא יחידת השפלה. יחידה משמעותית באזור הדרומי של הארץ. אזור דרומי זה, אני אומר את זה במבט של תל אביבים, אוקיי? זה לא דרום הארץ ואזור אילת, אלא האזור הדרומי שהבואכה בקעת באר שבע, שמשם באופן כללי אפשר כבר לשייך את זה לנגב. אז אם כך, יחידת הנוף הזאת עם תחילתה, והיא נתונה בוויכוחים כדרך הגיאוגרפים, כדרך כל אנשי מדע, אבל בגדול נניח בצורה ממש מובהקת כבר אזור עמק הילון, אזור בית חורון, משם פחות או יותר דרומה. אז יש לנו יחידת אורך של בערך 50 קילומטר, הרוחב שלה נע בערך בין 12 קילומטר ל-15-18 קילומטר. היא בנויה בצורת משולש מוערך מאוד, כאשר הבסיס הרחב הוא דווקא באזור הזה. אמרנו את זה כבר בסיורים הקודמים, שכאן מישור, קו החוף הולך ומתרחק מערבה, ככל שמתקרבים לעזה, ושהולכים לכיוון אל הריש, הוא ממש מתיישר מערבה, ולכן כאן כל תוצרות הנוף שהולכות בעקבות החוף התרחבו, עברו עליות גדולות יותר. כך גם באזור שלנו. דבר שני, אם כך אורך 50 קילומטר, רוחב אמרנו, מבחינת גבעים, השטח הוא משופע, כאשר הגבעים המשמעותיים הולכים ועולים ככל שיורדים בשפלה דרומה. הפיק נמצא ממש ליד קיבוץ להב, באזור הר להבים, וזה בסביבות 500 מטר מעל פני הים. בין לבין אנחנו נעים בסביבות, תלוי איפה אנחנו חותכים בתוך השפלה, בגבעים בין 400 ליותר. זה לא מדויק לגמרי. אני כרגע עוברת רכבת, שירו את המסילה, בדיוק עכשיו עוברת שם שהיא לתצפית. איפה? הנה, עכשיו היא מספרת. נחל הדוריים, הוא, יש לו מפער גדול מאוד שעליו עובר גשר רכבת גדול שרואים אותו מכביש 6, ואתה ראו את זה בדיוק שם כנראה. ליד, זה ליד חירבת מחז, מול רוחמה פחות או יותר. בכל אופן, אני רוצה לדחוס את זה די מהר, לפני שאבישי יאבד את הסבלנות. הוא כבר עומד עם פניו לכיוון הציר. זה בלי להעליב אותך, אבל גם הכלב שהוא רוצה לסמן לי סימונים, הוא עומד עם הראש לכיוון שהוא רוצה משהו. ואז זה מאוד ברור לי מה הוא רוצה, אני בלי להעליב אותך, כמישהו שיש לו כלבים גם. לא, אני, את הכלבים, בסדר. נראה שהעלבת פה הרבה אנשים. אל תצטטו לעיתונות, כיום כל דבר עובר להיות הסערה היומית. טוב, בכל אופן, אז עוד נתון לגבי השפלה. אמרנו שהיא באופן משופע, היא עולה ככל שיורדים דרומה. למעשה, אם אנחנו מביטים עכשיו מערבה, האזור שהרכבת עברה, שזה ליד כביש 6, מהווה את קו הגבול הגיאוגרפי בין מישור החוף הדרומי לבין השפלה באזור שלנו. הגבול הוא לא ברור לחלוטין, מכיוון שהוא מכוסה בלס, וכך גם הגבול הדרומי, אם כי די ברור שנכנסים לבקעת באר שבע, וזה סיום חטיבת הנוף. מבחינת רצועות אורך בתוך השפלה, וזה דבר חשוב, השפלה שלנו מאזור נניח יער הנשיא, כן, ככה זה נקרא, מעל אזור צורעה, משם דרומה, נחלקת לשתי רצועות אורך מובהקות, שהן מדרגות, שתי מדרגות. האחת עולה קצת ממישור החוף, מסביבות ה-200 מטר, 300, ומסתיימת בערך באזור שלנו. אנחנו כרגע על 340 מטר מעל פני הים, על התל. זאת אומרת, טבעי אולי זה קצת נמוך, אבל מזרחה לנו אתם רואים שקו הגבעות עולה, ואנחנו נרגיש את זה ברגליים. אומנם לא נתפס דוח על הגבעות, אלא ביניהן ברוב הזמן, חלק, כן? אבל הגבעות הולכות ומטפסות מזרחה. מה זה אומר? מדרגת גובה אחת בשפלה
סביב הממוצע של 300 מטר מעל פני הים, ומדרגה גבוהה יותר של סביבות 480 מטר, זה האזור שלנו, בואכה 500 מטר באזור לב, שזו המדרגה הגבוהה יותר. מה עם המדרגות האלה? אם הייתה לנו חטיבת נוף שעברה כימות והתגבעה מאוד של הרי יהודה, ומישור חוף שהים לוחך אותו כל הזמן ותקופות מסוימות היה יותר בפנים, הרי שאנחנו נמצאים פה באזור מגע בין האזור המוגבע לבין הים הקדמון. ואז מה שאנחנו רואים פה זה אזורים שנקראים מישורי גידוד, מלשון לגדד, לחתוך. והים פשוט יצר את הנוף הרך הזה שגובהו פחות או יותר שווה. הוא יצר, ויש לנו פה סימנים לשתי תקופות של הצפה. ולכן ביניהם, במגע בין שתי, שהים נסוג אחור, נוצר לו קו חוף חדש, הוא ליחך וגידד שם כל הזמן, ואז קיבלנו שתי מדרגות גובה. המסלה עצמו שאנחנו דורכים עליו הוא מסלה טיפוסי לשפלה, הוא קרוי קרטון, שהוא מבחינה קריסטלית, מבחינה גבישית הוא גיר, מבחינת הטקסטורה והצורה שלו הוא גיר עם חללים פנימיים מיוחדים שאיננו מחלחל מים, בשונה מהגיר הסדוק שמופיע בתוצרות הגיאולוגיות של ההר. הגיר שאנחנו מצויים עליו כאן, דהיינו, הקרטון יותר נכון, הקרטון שאנחנו מצויים עליו באזור הזה הוא קרטון מתצורת צורעה, תצורה שקל לחצוב בה, קל לאגור בתוך המים, התוצאה תהיה התיישבות מסיבית, כי בעזרת גרזינים או איך קוראים לזה אבישי? מה ש... לא, איזמילים, כן, איזמילים. אפשר לחצוב וליצור הרבה מאוד יחידות תעשייתיות, מגוריות, אחסוניות, אחסוני מים ומתקנים חקליים למיניהם. השטח נוח לזה ולכן נמצא לזה בכל מגוון הגבוהות כאן המון המון שיירים ארכיאולוגיים, התיישבותיים, חקלאיים. עוד דבר, ובזה נסיים את העניין של מישור חוף. כן, על גבי הקרטון, עדיין אנחנו בגיאופיזיקה, הסיבה שהגידוד הזה לא הגיע לכלל סיומו המוחלט, והנחלים לא משכו את כל החומר הקרטוני הרך הזה לכיוון המישור החוף, הוא שיש מעין שריון על גבי הקרטון, והשריון הזה הוא שכבה שקרויה נארי, נכון. זהו, יש תיאוריות, יש ויכוחים מה זה בדיוק הנארי ואיך הוא נוצר, לא ניכנס כאן, מי שרוצה ילך וירחיב וגם לא יגיע לתוצאה סופית. אבל מה שנוסחה אמפירית, נוסחה מהשטח שעובדת ואי אפשר להתמקח שהיא נכונה, כי בשטח רואים את זה, פותחה על ידי חוקר גיאופיזי שנקרא גולדברג, והיא אומרת איפה אפשר לקבל שכבת נארי משמעותית. ויוצא שכל זה קורה בדיוק בשפלה מאזור צורעה, בעיקר דרומה, לכיוון לב. למה? ואת זה הוא מצא בנוסחה אמפירית נורא פשוטה. לוקחים את סך המשקעים, הגשמים, השנתי, הממוצע, מחלקים אותו בטמפרטורה השנתית הממוצעת באותו אזור, ומקבלים מנה, מקבלים תוצאה מתמטית. אם הפקטור שנוצר, אם התוצאה המספרית היא קטנה מ-30, אבל גדולה מ-15, יש לנו בשטח הזה יימצא נארי באופי של מספר מטרים, שהוא משמעותי לשריין את השטח ולשמור אותו בצורה גבעית. זכרו את כל הפעמונים באזור בית גוברין שקטחו דרך הנארי בהיקפים קטנים ואז הרחיבו ברגע שהגיעו לקרטון, ואז רואים הפרשים של 2 מטר, 3 מטר של נארי למעלה. עוד פעם רק את המשפט פתיחה של כל הנוספים, אם נמצא בשטח, מה? בשטח זה עובד, הנוסחה האמפירית, פשוט במקומות שיש כמות משקעים יפה וטמפרטורה לא יותר מדי נמוכה, אנחנו מגיעים לפקטור כזה שהוא מתחת ל-30 ומעל 15, נקבל מופע של נארי מפותח וגדול. אם נלך מגבולות השפלה צפונה, למשל לאזור הר מירון, גם שם יש מופעים אוקניים של קרטונים ודברים כאלה, אבל שם יש הרבה משקעים וטמפרטורה ממוצעת נמוכה. אז נגיע למספרים הרבה יותר גבוהים מ-30, אין נארי. אם נלך לאזור באר שבע, זה מתהפך. כמות משקעים נמוכה, טמפרטורה גבוהה, אנחנו מקבלים מנה... אז הנארי אוהב את המייס. הוא עובר את הבינוני. את הארץ ישראלי ים תיכוני. הוא אוהב את זה. הממוצע. השכבה מאוד מאוד קשה. טוב, וזה הערה נוספת. הערה אחרת שנדבר עליה בהמשך.
אתם רואים באופק את הרי חברון שהזכרתי אותם כמה פעמים, מתחתיהם, ביניהם לבין השפלה, חוצץ עמק אורך, שבאזור שאנחנו נסענו בו, בכביש החדש, בואכה נטע, עלינו וירדנו, עלינו וירדנו, כי שם הוא עובר קצת הלוקפים, הוא לא עמק קלאסי, אבל טיפה מדרום למרשם, לנטע, יש ויכוח מה השם, לכן זה נטע מרשם, זה לא השם הרשמי, השם הרשמי נטע, והתושבים קוראים מרשם. למה? בגלל תל בית מרסים. כי הם אמורים היו להיות שם. הם אמורים היו להיות לאט, זה היה הכוונה שלהם, ועדיין זה לא רחוק. ועדת השמות אומרת, יש כללים של ברזל. אתם רחוקים יותר מחמישה קילומטר, אתם יכולים לקפוץ. אתם לא שייכים לשם המקראי, ואתם לא תהיו תל בית מרשם, אתם רחוקים מספיק. כך עם דביר, קיבוץ דביר, לא נכנס את זה. רגע, אמרתי שעלינו וירדנו. אז אם נמשיך טיפה דרומה, נראה עמק אורך יפה שרץ עד אזור בקעת באר שבע, באזור להב, רואים אותו ברור, מתחת לאשכולות וצפונה לכיוון שומריה, זהו עמק יבל. העמק הזה הוא חלק משמעותי בעמק התלם שמתחתר למרגלות הרי חברון וממשיך למעשה עד במפה, אזור שער הגיא. המילה יבל רשומה במפה? כן, יבל, י' ב' ל'. כאן, באזור שלנו, דרך ההוקפים הקטנים האלה, הרי חברון מונחים במנח, לא לצפון דרום, אלא טיפה מזרחה, צפון מזרח, דרום מערב. כך גם העמק הוא רץ, זה כנראה תוצאה מהגשמים שיורדים וחותרים ויוצרים את ה... איפה זה יער להב, אתה מכוון? מה? איפה ביער להב אתה מכוון? לא, ממש לצפון, לאורך הכביש, מתחת לאשכולות. על דרך הפטרולים, אפשר לומר? כן. כן, איפה ששומריה יושבת, איפה ששומריה, שומריה יושבת בתוך העמק. איפה שאנחנו זכר אחרי חליפה? איפה שהחווה, חווה שמה שישנה. אוקיי, תודה. ואחר כך העמק מושך לכיוון עדנה, מגיע לעמק ברור בתרקומיה, הייתם שם בטיול עם שמעון, ונמשך מתחת לארקוב, מתחת לאזור אדולם, כן, בין אדולם לבין ההר, לכיוון עמק האלה, שוב מפתח יפה וגדול, כניסה מאחורי בית נטיף. לאזור נחל מערה, מערת התאומים שם, כן, זנוח, שוב עמק ברור ויפה הולך מאחורי בית שמש, דירבן, ביניהם, ומתחת להרטוב, כן, בין הרטוב לבין הגבעה של יער הנשיא, שוב הולך, בקיצור, זהו עמק תלם משמעותי שהתחתר בגלל החולשה של המסלה שישנו מתחת להר והעוצמה הגדולה של המשקעים שיורדים באזור הזה, הוא עניין חשוב שמוביל אותי לנושא הבא, והוא הנושא, וזה רק מילה אבישי, הוא הנושא של הפריסה היישובית הקדומה. אני לא יודע כמה תצליחו לראות, אבל אפשר לראות שיש כל נקודה עגולה היא תל, קרי עיר מקראית. הם לא כולם באותו גודל, יש פה ערים חשובות יותר ופחות, אבל אפשר לראות שיש להם מערך מסוים, יש להם ריכוזים. אם מסתכלים עוד יותר טוב, רואים שהריכוזים הם לאורך אפיקי הנחלים. הנה אנחנו נמצאים בתל אגרה, ממש מעל נחל הדוריים. כן? ובהמשך, לאורך נחל הדוריים, אם ניקח אותו כמשקף, אז אם נתחיל ממזרח, משם, אנחנו נלך בדיוק ונראה את הדברים, יש לנו את תל העיתון, זה נחל הדוריים מגיע מנגועות, אוקיי? הנה תל העיתון, אחריו תל הגרה שאנחנו עכשיו עומדים עליו, זה כבר בתוך השפלה, אחר כך יש עוד תל, לא נכנס אליו, תל קשת שרואים אותו מכביש 40, ליד אחוזם, אחר כך תל חסי הגדול שמזכירים אותו שהוא תל עצום, ששם נחל שקמה מצטרף מדרום, וכך הלאה. אתם רואים שיש גוש גדול, אותו דבר גם באזור של נחל גוברין, ובעיקר נחל האלה, עם תל אל ספי, כן, תל צפית הגדול מאוד, אחר כך תל הזקה, כן, תל בית שמש ותל בטש ליד נחל סורק. מה התופעה מלמדת? לא רק קרבה למים ורצון להשתמש במים הזורמים, יש פה נתיבי סחר חשובים שמשרתים את המעבר בדרכי רוחב, בעיקר באזור שלנו הדוריים, עזה ואשקלון אל ההר לכיוון חברון וירושלים ולמעשה ממצרים ולכן זה אזור חשוב מאוד שגם לחיש תתפתח בנחל הבא נחל לחיש נמצא קרוב לנו פה מצפון וכל האזור הזה יהיה אזור מעבר בעל חשיבות אסטרטגית, מסחרית, חקלאית גדול מאוד מי ישב פה? טוב זה אחר כך אבישי אולי ידבר בגדול יש פה מכל התקופות תופעה נוספת שהזכרתי בטיול הקודם, ואולי עכשיו נראה אותה, ואמרתי שבשפלה שנהיה כאן זה יהיה בולט, היא התופעה המוזרה הזאת. מה שאתם רואים פה זה נחלים וכיוון שלהם. כל הנחלים האלה מתחברים לנחל
הדוריים, זה נחל הדוריים, הוא לא הולך לגמרי ממזרח למערב, אתם רואים שיש לו תפנית קצת צפונית, אבל לאחרים זה ממש ברור שהם באים באלכסון. זהו נחל, נחל שקמה, שהוא לוקח את המושכות והופך להיות הנחל העיקרי פה בתל חסי. אחריו נחל כלך, שהוא בחיר בית מחז, בין חיר בית מחז לבינינו, ממש כאן, אחרי הגבעות האלה, אוקיי? ואחריו יש לנו את נחל דומה, שאנחנו, יהיה לנו הכבוד ללכת בתוכו, שהוא מעבר לרכסים האלה, הקטנים של הגבעות. ואחריו יש עוד נחל בלי שם, שנקרא ראיתי בעמוד ענן, הג'לה. כולם, יש להם כיוון מקביל לגמרי. כמו איזה סרטט עשה את זה. יש פה תופעה גיאולוגית מאוד מעניינת, לא ברורה, מיכה קליין, הגיאופיזיקאי מאוניברסיטת חיפה, מעלה השערה, שיש כאן באזור שבין להב לבין דהריה, יש רכס תת-קרקעי, כימות סטרוקטורלי, שהוא מתחת לפני הקרקע היום, שעליו יש משקעים יבשתיים, ובתוך קידוחים שעשו שם הגיאולוגים מצאו אכן את הדבר הזה, והוא מפלג מעין פרשת מים שגרמה למים ללכת צפונה ודרומה ולא מזרחה ומערבה. אבל עדיין, למה הם הולכים במקביל? יש כאן איזה שהם נקודות חולשה, קווי סידוק לא בדיוק ברורים, שבאמצע פה מלווים את קו הגידוד של הים בדיוק במעבר ממדרגת הגובה הראשונה לשנייה, והנחלים התלבשו כדרך המים תמיד בנקודות חולשה, וכנראה זה מסביר את הדבר הזה. בכל אופן, זו תופעה מדהימה. תופעה שנייה שקצת קשה לראות במפה הזאת, בתרשים הזה, אבל אמרתי אותה באזור רוחמה, מי שיסתכל במפה יראה, אין כמעט יובלים שיורדים מצפון לדרום לנחל שקמה או לנחל הדוריים. תופעה מדהימה, כל הזנת המים, כל האגן הוא מדרום לצפון ואז מערבה. תופעה מוזרה, אף אחד לא יודע להסביר את זה. מלחיש לא יורדים נחלים לשם, עד אזור אור הנר. רק באור הנר, וישם היובלים יהיו קצרים מאוד, עוד אפילו מדרום לחוליקת, שזה קרוב מאוד לאור הנר. תופעה שלא יודעים להסביר אותה. אז בקיצור, יש פה תעלומות גיאולוגיות מעניינות. מבחינתי, אפשר לנוע על הכתם הלבן. עם התצפית, רגע. תצפית, תצפית, רגע. מישהו רוצה כמה מילים מבחינתי. גוגל עכשיו דיבר על הסרטט הזה שישב וסופט קווים מקבילים, אז אני אשתמש במשל, במשל הסרטט, לדעתי הוא ישתמש יותר בסרגל עקומות מאשר בסרגל ישר. וזה אנחנו נפגוש. אנחנו ראינו את נחל הדוריים, אנחנו נראה את נחל הדוריים. תשימו לב כמה הנחל הזה מפותל. אמנם המגמה הכללית שלו, כמו שרובן אמר, אבל הוא עושה את זה בפיתולים נוראיים. מיאנדר ממש, פה יש ממש מיאנדר. נתקלנו בזה כבר כשחצינו שם על יד הקוביות של הבטון, ראינו שהוא פתאום בא, אנחנו באנו איתו ממזרח למערב. את הדרך הפער הוא חוצה בכיוון הפוך, הוא עושה סיבוב שלהם וחוזר וחוצה מדרום לצפון, אחרי שלפני זה הוא כבר הלך קצת מזרחה. הוא מגיע פה, מתחתנו, איפה הבוסטן? מתחת לבוסטן, מקיף את תל הגרם, ממש צמוד לתל, עושה עיגול שלם, כמעט, לא שלם, כמעט. קשת. ועושה, וזה כמעט 180 מעלות, אני אגיד 150 מעלות, ונוטש אותנו לצד השני, מקיף את הגבעה ימינה. אתם רואים את הפס הלבן? זה ערוץ הנחל, אנחנו עכשיו הולכים לשם. תשימו לב איזה פיתולים, וככה, תאמינו לי, הוא ממשיך ככה כל הדרך, כל זמן שהוא בין גבעות השפלה. אז זה בסדר, זה נחל הדוריים, וכל הנהגים, כל הנחלים מתנהגים אותו דבר כמובן. עכשיו כמה מנהלות קצרות. דיברנו קודם על סכנה של נפלים וכאלה, מכיוון שאנחנו בתוך שטח אש, אבל יש עוד כמה סכנות פה, ואני רוצה שתלכו בתשומת לב רבה. פתיחות. יש נכון. צמחייה שמכסה כל חלקה טובה. מערכת של חורבת נקית, זה הגדלה של המפה שמופיעה בספר מערכות המסתור בשפלת יהודה של עמוס קלונר ושל יגאל טפר. בקיצור, זאת המערכת, אנחנו לא נזחל את כולה, אל תפחדו, אנחנו נזחל רק את מה שסימנתי פה באדום, את החלק המרכזי שלה. לכאן, לאגף הזה, קשה להיכנס עכשיו בגלל הצמחייה, אני לא אסחוב אתכם.
אנחנו נכנסים מכאן, נערת קולומבריום, שימו לב. בתוך נערת הקולומבריום, אנחנו נראה, יש פה מערכת מים שסיפקה קצת מים למי שהתחבא פה. אנחנו נזחל במחילה לחדר המרכזי פה, שמסביבו ישנם שמונה פתחים של שמונה חדרים נוספים. מה שאנחנו נעשה, אני אזחל ראשון, אני ארד לכאן, אני אקבל אתכם בקבוצות קטנות ואני אראה לכם על מה, על מה צריך להסתכל. אחרי שראינו את כל זה, אנחנו נכנסים פה למחילה, הולכים ישר, לא פונים ימינה ושמאלה, זוחלים ישר, לא ימינה ולא שמאלה, ואנחנו יוצאים דרך המערה הזאת, שהיא פה בצד שמאל, יותר מזרחה מאיתנו. יוצאים, עוברים בין החרציות, מגיעים לפה. איפה זה המקום הבעייתי שאמרת? המקום הבעייתי הוא בהתחלה, הוא פה. פה יש ירידה של איזה מטר וחצי בעומק. אתה לא יכול לרדת אותו עם הפנים קדימה. אז... אפשר לחדר הראשון להיכנס איתך אחר. לא, אין פה חדר ראשון. לזה, לזה, לזה. לפה. לפה כן, לפה אין בעיה. פה אנחנו זוחלים. פה באיזה מקום צריך להסתובב ולזחול ברוורס. לזחול ברוורס, לרד, כדי שתוכל לרדת עם הרגליים פנימה. שמעתם חבר'ה? להסתובב ברוורס. אז... למערת הקולומבריום. אתה יכול רגע למתוח את המפה? כן, לקולומבריום, אתה יושב על התחת ונכנס. אין בעיה. סליחה? אתה אצלם, אתה יודע? לא, אין שם מחילה. לא, לא. זה חדר המדרגות, הוא צריך לשבת על התחת. כן. פתוח לגמרי, אפשר לשבת שם. אפשר לשבת, כן. במקום לשבת כאן. אני לא יודע. אני לדעתי פה יותר טוב, כי פה יוצאים גם. אז זהו, אנחנו... אני מבקש כל מי שבא להתארגן, כמו שאמרתי, בלי יותר מדי חפצים, פנסים, ברכיות, מצלמה, מי שרוצה לצלם, וזהו. ואנחנו בחורבה כזאת כמו חורבת נקיק, ובתוך המכלול של החציבה משמעותית למסתור ולשימושים משקיים, ביתיים וכפריים אחרים, שכמו שהמערכת הזאת של חורבת נקיק מספקת לנו, טבעי טיפה לנסות ולדבר על ההקשר הרחב יותר, את המכלולים הספציפיים למקום הזה, אבישה יראה לכם אחד אחד. הם לא ייחודיים, הם טיפוסיים למערכות האינסופיות של מערות מסתור שישנם בשפלה, אבל כמובן היום לאט לאט המחקר מגלה שהתופעה היא רחבה, והיא גולשת לשומרון, והיא גולשת לגליל. עדיין יש ויכוחים גדולים אם היה מרד בר כוכבא בגליל, כן או לא, אבל לא ניכנס לזה בהזדמנות הזאת. לפחות הכינו. יש מישהו שמתפרנס טוב מהעניין הזה, וזה ינון, החבר של אבו ספאם. אני לא מכוון אליי, אני מכוון למישהו באמת אבו ספאם. התימני, התימני, נו. כן. ינון שתהיה לו, אנחנו לא עושה תימני. טוב. יש לי נמצא שם, נו. אבל אחרי שהזכרנו אותו, אנחנו יכולים, ואת בועז איסו, אז אפשר להמשיך הלאה. עמוס קלונר, שיחד עם יגאל טפר, פרצו פריצה דרך רצינית בנושא הזה. יגאל הוא יותר מוצנע אל הקלעים, אבל יגאל עשה עבודת שטח עצומה. יש לנו כאן חבר טוב של יגאל טפר, חבר קיבוץ יגור, שבמסגרת מדור ידיעת הארץ, או בכלל גם במסגרת יגאל טפר וחבריו, חבורה שהוא בלב אבישי, שהוא ריכז סביבו במשך עשרות בשנים. הוא והיום בנו יותם עוסקים בנושאים ארכיאולוגיים בגישות מאוד מאוד מיוחדות, וגם חורבת נקיק מוקטה ונזכרה על ידם כבר בשנות סוף שנות ה-70, והיא הפכה להיות בשנים ההם, בעיקר שלשות שני שנות ה-80, לשם דבר. זאת אומרת, הייתה, נקרא לזה, מערכת המודל למערכות מסתור של תקופת בר כוכבא. אבל אני רוצה לצאת מזה יותר גבוה, יותר... אבישי, אתה הראית להם שם כל מיני אלמנטים, נכון? את עניין התאורה, השקעים לתאורה, וכל הדברים האלה לא נתראו, ואבני גולל, ומנולים, ובריחים. כן, הכל לא ראינו. לא ראיתם. בכל אופן, תקראו על זה, וזה יש המון חומר על זה, והמון צילומים, וזה דבר נפוץ בצורה לא רגילה.
מה שמראה שהשימושים היו דואליים. זאת אומרת, יש לנו הרבה מערכות שראשיתן אולי בימי בית שני, אולי קודם, אבל בימי בית שני כמעט בהכרח, בוחר בחזן ואחרים, עם הרבה מאוד שימושי יחסון תת-קרקעיים. עד היום הערבים ממשיכים במוסרות האלה של יחסון מתחת לבית, בתוך הסלע, של תוצרת חקלאית, של איסוף מים וכדומה וכדומה. התמונה הזאת סתה בהר אחד ודברים הם אותו דבר, לא השתנה. אני רוצה טיפה להרחיב ממש קצה המזלג, לכיוון אחר. אחד, שמעתי הרצאה של בועז איסו, ארכיאולוג מבר אילן, שמתמחה בתקופת בר כוכבא, אולי לא רק, אבל הייתי אומר שזה עיקר העיסוק שלו, ומסתובב המון בשפלה, גם הדוקטורט שלו הוא על היישוב הכפרי בשפלת יהודה, בין היתר חפר לעומק את חורבת יתרי במסגרת הדוקטורט שלו וכדומה, והוא במסגרת כמאותו פרופסור בבר אילן יוצא להרבה עבודות שטח עם הסטודנטים, והגיעו למקום ידוע דווקא שנחפר, שהוא צמוד לבית גוברין מצפון למעט על שביל ישראל, ונקרא ערק אל חלה, ויש שם שרידי מה שרשות עתיקות קורא וילה. וההרצאה אומר, מראה זיסו בועז, מראה עבודה מקיפה חוזרת ונשנית עם סטודנטים לאורך כמה שנים, שמעלה שהמקום הרבה הרבה יותר עשיר מאשר רק שרידי מבנה שאולי אפשר לקרוא שטוק וילה, והוא חושב שהדברים הרבה יותר רחבים. ולמה אני מזכיר אותם כאן? בהקשר הזה של מרד בר כוכבא, כיוון שהוא מצא במקום בין היתר שני כיוונים. כיוון אחד בתוך מערות, שכמו כל השטח של בית גוברין, גם שם ניצלו את הקרטון לרדת לעומק, ולא רק למערות מסתור אלא מערות פעמון למיניהם, נמצאו המון חרוטות. ומצד שני בצילומי אוויר וגם בחרסים ועריכים שנמצאו במקום, הסטודנטים מצאו בזה שהם הלכו עם האף באדמה מטר מטר נפרסו לרוחב, מצאו המון המון דברים על פני השטח בסקר, מצאו נוכחות גבוהה מאוד של שרידים רומאיים, לא מבחינה זאת שהם מתקופה רומאית רק, אלא שהם ממש רומים של הצבא למשל, עריכים או רעפים שיש עליהם חותמות של הליגיון העשירי, כפושי טיפוסי. ואז במתאר האווירי שאלו רחפן והסתכלו, ראו שיש מתאר ריבועי שהוא אופייני למחנות צבא רומיים. ומצד שני, בתוך המערות מצאו המון חרוטות שנחלקו לכמה משפחות. בדרכים פרשניות שבועז מציע, הן לא לגמרי פשוטות, אפשר להגיע לכמה מסקנות. וכל זה איכשהו יעזור לנו להבין גם דברים שקשורים לעם ישראל שישב בכל המרחב הזה, מהמרחק מפה לבית גוברין, משהו כמו 15 קילומטר בקו אווירי, משהו כזו, אולי פחות, אולי קצת פחות, 12. אז ברור שזה אותם אנשים, זה אותם תרבויות, זה אותה מלחמה, אותו מרד בר כוכבא. והדברים מלמדים שם שהיהודים והרומאים חיו זה ליד זה. זאת אומרת, המחנה הרומי ושרידי היישוב היהודים שבמקום נושקים זה בזה. בחרוטות שנמצאו, נמצאו חרוטות שהיו בכתב לטיני, שזה ברור שזה החיילים עשו, כי בארץ לא היה מקובל בין היהודים ובין תושבי הארץ, לא הייתה מקובלת השפה הלטינית, לא השתמשו באותיות לטיניות. נמצאו חרוטות באותיות יווניות, שזה היה אופייני גם לעם הארץ וגם ליהודים, וגם חריטות באותיות ארמיות, שמיות. וכאן ברור שיש במקום ממשק של אוכלוסיות מעניינות. עכשיו לגבי החרוטות עצמן, לא ניכנס לעומק כי זה לא ממש מענייננו כאן, רק אומר שאחת מהן, פרשנות די מרחיקת לכת של בועז, שאני מקווה שהיא נכונה, מפרשת, כמובן שהחרוטות לא כולם במצב מצוין, מדברת אחת מהן על מר דריין, בטט, כתובה באותיות שמיות, זאת אומרת יהודים כתבו את זה. מר, לפי המקובל ברמית, זה או אדון, מרה, או שליט, או קיסר. במילה דריין, אולי זה טיראן, אולי זה טיראן, אז זה פנוי לכתוב לכמה פרשניות, ייתכן שזה טריאנוס. ואז יש לנו פה את הקיסר טריאנוס, שהוא אכן בתקופה. אכן הוא ממש בערב, ערב שחיקה עצמות שהגיע לפה, כן? אז ערב השלטון של אדריאנוס היה כאן טריאנוס.
או לחילופין, זו כתובת סרקסטית שרוקצת את המר קיסר הזה, מר, שהוא טירן, שהוא עריץ. מצד שני, מצאו שם כתובות באותיות לטיניות שמלמדות אחת עם, עם אייקונים, סימנים של כוחות צבא, ומעניין למצוא שם שני סוגים של אחת חרוטת ואחת חותמת על עריכים. חרוטת אחת מלמדת את הסימן הגדודי של הכוחות הטראקיים, מטראקיה, מצפון יוון. אלה כוחות שלא היו במספר גדול בארץ ישראל, וכנראה שהמרד באזור הזה היה כל כך חזק, שגיבשו לפה כוחות ושלחו לפה כוחות מעין גדי. הם ישבו בעין גדי, הכוח הטראקי, ואם מצאו פה באמת דברים שלהם, אם אכן זה נכון, שהטי הזה בצורה המיוחדת הגרפית שהוא ישנו משקף את הכוח הטראקי, אז זה מראה שפה הייתה מרידה מאוד קשה, שהיה צריך להזרים כוחות מאוד מיוחדים, כי הטראקים נחשבו, הם היו כמובן שכירי חרב, ולוחמים מאוד מאוד חזקים, מעין קומנדו, מעין כוח מאוד מאוד מיוחד, זה אחד. דבר שני, מצאו שם חותמת, החתימה על רעפים או על אריח, אריח, מצאו את זה בדרך, ממש על הדרך, שמלמדת על, מצאו חותמות רגילות של אלכס פרטה, שזה הליגיון העשירי שהיה בירושלים והיה ביהודה, וזה היינו מצפים עוד מימי בית ראשון, סליחה, שני, מאז המרד הגדול, כן, של חורבן הבית, הם ישבו כבר פה. וזה, והמרד שאנחנו מדברים עליו, מישהו זוכר, הוא רק כמה שנים, 50-60 שנה, 60 שנה יותר מאוחר, 132 עד 135 זה מרד בר כוכבא. עדיין אותם כוחות נמצאים, אבל מצאו, אמרתי, חותמת מיוחדת, הטבעה מיוחדת, ושמה מפרש בועז שמדובר בליגיון השישי. עכשיו, הליגיון השישי לא היה אמור להיות פה בארץ בתקופה הזאת, ידוע שכוחות מסוימים שלו הובאו לפה, מאין הם הגיעו? מי שזוכר את המקור ההיסטורי היחיד שיש לנו על מרד בר כוכבא זה המקור של דיו קסיוס. דיו קסיוס, הגיאוגרף, ההיסטוריון הרומי שלא חי בתקופת בר כוכבא, הוא כמה עשרות שנים יותר מאוחר, אבל זה מה שיש לנו והוא המאמן ביותר לתוך העניין הזה. ואז ברור לנו משם שהמרד פה היה לא משחק ילדים לרומאים. הכוחות המקומיים לא השתלטו אלא קיבלו מכה קשה מאוד מבר כוכבא, מאותו בר קוזיבה. שישב בביתר, או ישב אולי בערוג, ממש ליד גוש עציון, מהצד, ליד המחנה. נכון, היו שם טיולים של מנהיגים. יש עוד וזה אזור, שם מצאו את האגרות, הוא גם זה מוזכר, הרביה, מוזכר באגרות שלו, שהוא שולח לעין גדי, וכל מיני עזרות שהוא שולח, אז זה מוזכר. בר כוכבא יושב שם אמנם, אבל גם פה המלחמה של כוחותיו, הוא מחזיק אותם ביד קצרה, את כולם במשמעת מאוד גבוהה, כמו שורים באגרות, ויש לשער שגם ביהודה המלחמה הייתה בכל תוקף. עכשיו אני חוזר להטבעה הזאת, כתוצאה מזה, הרומאים היו עובדי עצות, והם צריכים לכנס לפה כוחות יותר מיומנים, יותר חזקים, וגם לתגבר את הקיימים. ואז שלחו לפה את הכוח מאנגליה. ומי היה בראשם? שלחו לפה מצביא, שאומנם על אדריאנוס אנחנו אומרים שחיק עצמות, אבל מי שבאמת הדביר, ושבר את העצמות ליהודים, ושרף אותם, ואנס את האנשים והכל, זה סוורוס עם סגנון הלחימה שלו בברברים. סוורוס שהיה, אחר כך היה קיסר, הוא, אחרי שהוא הציין פה, במעשה ההרג הנוראים, והוא הגיע מאנגליה. אז יש לנו פה סימנים ממש בידינו, שכאן התנהלה מערכה מאוד מאוד גדולה. יש לנו בבית גוברין שרידי אמפיתיאטרון, אמפיתיאטרון אמיתי, לא תיאטרון, אלא אמפיש, אמפי זה שניים. יד תחנת דלת. הוא סגור, הוא עגול. כן, ושם כנראה התנהל שוק העבדים העצום של ימי בר כוכבא. גם שם וגם למעלה. בכנסי בלוני ממרה. נכון, בלוני ממרה, שזכתה על ידי החזל עוד להיות משיקוץ עולמי. זה ליותר מה שכאן. אבל גם פה היה שוק נוראי. סימן שאנחנו נמצאים, מה שרואים פה זה סימנים לתקופה נוראית וקשה. ואסיים בעוד איזה דבר, אנקדוטה שמצאתי. אריק קליין בהרצאה שלו במכון למורשת ירושלים, ביסודה של עמקים לטיולים, השווה בין, מתח קו ישר בין אושוויץ למה שעברנו כאן במרד בר כוכבא, שזה בהתחלה נשמע כאילו מאוד... כן, מבחינת האחוזים והשמדה של העם היהודי, מרד בר כוכבא זו השמדה עצומה.
יותר ממש. זה לא המרד הראשון, המרד הראשון אנחנו שרדנו. היישוב המשיך להתקיים אחרי בר כוכבא. מאיימים עליי פה לאנשים לפטר אותי. המשיך? ששש, חבר'ה. שם לא המשיך. חבר'ה, עוד הערה קטנה, וזה חבר אחר של החבורה של טפר, שמו יובל שחר, שהוא גם חבר של אבישי. דוקטור יובל שחר. פרופסור כבר. פרופסור יובל שחר מאוניברסיטת תל אביב, והוא קיבוצניק. לא בדיוק חובש כיפה, אבל בקיא במקורות היהודיים. והוא מעלה עניין, מזווג עניין לעניין, ומוצא הקשר שקשור למערות האלה, מערות המסתור, במקורות היהודיים שלנו. שואל הירושלמי במסכת שבת, אנחנו ערב שבת, אז זה יפה לשאול. אתם יודעים שמופיע במשנה, במשנה השבת, במסכת שבת נקבע, לא יצא האיש בסנדל המסומר, ולא בשריון, ולא בקסדה, ולא במגפיים. טוב, במדי צבא וזה אנחנו מבינים, אבל סנדל המסומר, מה הקשר קודם כל ליהודים? שיהיו במערות והרומאים הלכו. אז שואל אם ככה ירושלמי, מפני מה גזרו על סנדל מסומר? אנחנו מוצאים בירושלמי בהמשך כמה גרסאות, שקצת בהתחלה קשות להבנה, אבל תכף זה יתבהר לכם. דבר ראשון, מפילים את זה על אנשים. למה אסור על סנדל מסומר? שהיו נשים רואות את ראשו, ראשו זה רישומו של הסנדל המסומר. שולחים פה בקרטון, באבק שלו, נשארים סימני המסמרות, או בכלל בחול. אז אמורים, כיוון שהיה עיתים קשות מאוד לעם ישראל, וכולם התחבו להם בנקיקים ובמערות וזה, אז שהיו רואים סימנים של סנדל כזה מסומר, פחדו שזה חיילים רומיים נמצאים בסביבה. סימן שקיצנו הוא קרוב. לכן נאמר שהיו רואות את ראשו, קרי של הסנדל, ומפילות, או היו שומעות קולו ומפילות, איך היה שהיו נדחקים זה בזה והורגים זה את זה. מרוב בעלה שנדחקים בתוך, ראיתם כמה זה צר, ורוצים לברוח, ורוצים להיכנס העומק, או בכלל החוצה, אז היו הורגים זה וזה, כמו באצטדיון של מלטים, אז דורסים זה את זה. בבבלי שבת הולכים עוד קצת יותר בצורה ברורה. אמר שמואל שלפני הגזרה, זאת אומרת לפני ימי השמד, ממש ראשית המרד, היו נחבאים במערה ואמרו, הנכנס ייכנס והיוצא אל יצא. זאת אומרת, מי שנכנס מתחבא, מתחבא, כי אם אתה יוצא, יראו אותך, כל מי שישב במערה כאילו לא התחבא, בגלל אחד שיצא. אז היוצא אל יצא. נהפך סנדלו של אחד מהם, כסבורין הם, אחד מהם יצא, וראו אויבים, עכשיו באים עליהם, ודחקו זה בזה, והרגו זה את זה, יותר ממה שהרגו בהם אויבים. אמר רבי אלי בן אלעזר, במערה היו יושבים, שמתי לב שזה דו קומתי פה, ויש לנו עוד הרבה מכלולים כאלה, אז אתה יושב למעלה או למטה, פתאום אתה שומע מאיזשהו מימד אחר, בקובע, מגיע איזה הד, איזה קול, וזה מפחיד מאוד, כי אתה לא רואה אותו, אתה כל פה מאוד עם זוויות וקומות. אז במערה היו יושבים ושמעו קול, קודם היה מראה, עכשיו יושבו ושמעו קול, מעל גבי המערה, קומה שנייה. דחקו זה בזה, הרגו זה את זה, יותר ממה שהרג בהם אויבים, הרגו בהם האויבים. באותה שעה אמרו, אל יצא אדם בסנדל המסומר. יצא מפה גזרה יהודית פנימית, מעין פקודה, שיהודים לא ילכו בסנדל המסומר. למה? כי האופנה הזאת פשטה והתרחבה גם לעולם היהודי. שמעו אותו סנדל מסומר, לא פחות ממה שקוראים הרומאים קליגה. קליגה מיד מזכיר לנו את הקיסר המטורף קליגולה, שזה סנדל קטן. למה? הוא גדל כילד בתוך הקסנטין. אז הנה לכם פה כל מיני הקשרים מעניינים שקשורים בדברים האלה, ואנחנו נזוז. אוקיי. גבעת תל העיתון, זו הגבעה שמזרח לנו השטוחה. זהו תל העיתון, שהיא לפי הספרות תלון. אנחנו נבקר בה פעם. זה לא צפון יותר? זה לא הצילול בצפון? יש שם
טיפוס קשה. אין, יש הקפצה. וחוץ לזה, רגע, רגע. אבל יש לנו הבטחה של עמית. אני אגייס את אבי פאוסט לפה. שהוא יגייס את אבי פאוסט, החופר והפרופסור מבר אילן שתפר פה. נעשה כזה דבר דומה למה שעשינו בתל רחוב ובמגידו. נעשה את זה פה. זה אחר הצהריים עם החופר, אין יותר טוב מזה. היום אחי הוא בציפורי. לא מצד שמאל, שתחת פה למטה. ונכון, אין שביל. הבנו לעלות על החלטה. טוב, רבו ישראל. אני אומר שאנחנו הגענו פחות או יותר, ונטע עצמה נמצאת כבר על קו התפר, על הכניסה לעמק התלם, אז מבחינה זאת אנחנו... עד אדום ההר, ואנחנו עושים את זה, ועמדנו במשימה הזאת בכבוד. אדום ההר זה בגלל שביל אדום אנחנו? כן, אדום ההר. ולכפוץ על הציטי שנזמר קצת, אבל אם כל נזמר, אז אני אדבר. מישהו ידע לזהות פה את הכפרים? יש פה את בית אווה, שזה הכפר הגדול, ואת היתר אני לא זוכר. נגורות, רואים לו? מה? נגורתי למעלה, בטח שרואים. לחפש מגדל מים לבן כזה גבוה, צריך להיות פה במקום הכי גבוה. מישהו רואה את נגורות? למעלה, נכון? והיער הזה הוא שמורה, שמורת אלונים. כמובן, נגורות כבר על ההר עצמו. אלה השדות ההר, הוא מתלול הקליפה. רואים שההר הולך פה כרכס מוארך שכיוונו צפון מזרח, דרום מערב, ולכן גם עמק התלם מתיישר לפי זה. טוב, אז אמרנו שאנחנו מסיימים בשמחה את החתך. גם ייתכן שבשנה הבאה נוסיף איזה עיבוי, כן, אבל הוא יהיה כנספח. מבחינת הסדר הכרונולוגי, יש פה מישהו שעשה את כל חמשת הטיולים? אנחנו ננפיק לכם תעודות. הבן שלי עשה שלוש, ולגילו זה יפה. אז הוא מכפיל כוח שלך. אבל מפורה עד לפה, לא הלך? תשמע, בטיול הזה היה לנו שני קטעים גדולים, ריקים מעניין. והקטע משם לכאן, זה כל הקטע ריק שלנו. זה קטע יחסית. כן, אין שם, באמת, לנסוע אותו ברכב. יכול להיות שנעבה אותו לכיוון מחרבת מחז צפונה, יש שם אזור שאני, לי זה היה חידוש שיש שם מערות פעמון בכמויות. מצומת קריית גת, דרום מזרח, כל הגוש קבעות שם הוא מחורץ, הוא גן לאומי בהכרזה. צריך לבקר לראות מה זה, אם יש פוטנציאל טוב, אז יש שם סיור. פעם נוספת באזור הדרומי, באזור לב אמרנו, חרבת אבו חוף, חף, חורבת רימון. רימון, כן. בית הכנסת רימון. שחרית מתחילים שם. טוב, אז מבחינת זאת, ואז מכיוון שהסיום הוא, כמו שאמרתי, בתוך מה שעדיין משמר איזשהו מרחבים פתוחים ירוקים, אנחנו כאן לא כל כך ראינו הרבה בקר, אבל עדיין מי שנוסע לאורך הכביש קצת מצפון למציאה, אם הוא מביט קצת בפנים, הוא רואה מכלאות קטנות ושטחים פתוחים לבקר לבשר. ולמעשה באופן מסורתי, מ-48 ואילך, החבל הזה היה חבל של גידול בקר לבשר. מספר היישובים פה היה קטן ביותר. בשנת 55 עלה היישוב המציאה. הוא יישוב מיוחד מבחינה זאת שהוא שייך להתארגנות של יישובי חירות ביתר. אין הרבה יישובים כאלה, מבוא ביתר, נורדאו. סגב דוב. כן, סגב דוב, ליד ליד גדרה, ממש בודדים. הם עלו כאן, אולי בגלל, ואנשים פה רוצים שנדבר אצל לכם את השחרור, נראה אם יהיה לי כוח לדבר, בגלל שהגדוד, או יותר נכון הכוחות, הפלוגות, הפלוגה ששחררה את האזור הזה במלחמת השחרור, בתוך גדוד 89 של משה דיין, אז הוא כבר לא היה מפקד של זה, זה כבר שלהם מלחמת השחרור. זה גדוד שיושב בתוך החטיבה של השריון הראשונה, חטיבה 8 של יצחק שדה. זאת שבסוף תכבוש את עיראק סולדן עוד לאחר הכיבוש כאן. הכיבוש של האזור הזה כאן הוא באוקטובר, אבל אמרנו אז לא נגלוש לכאן השחרור. הלוחמים בפלוגה הזאת היו אנשי לחי לשעבר.
אנשי לחירית נחלקו לימניים ולשמאלנים מאוד. אז ייתכן שאולי זה קשור לזה שהם קיבלו לכן לנחלה פה את אזור המציאה, אני לא יודע אם יש קשר ללוחמים או לא, אבל זאת עובדה שאנשי לחי הם שכבשו פה, כבר במתכונת צהלית כמובן, והיישוב המציאה עלה לקרקע רק ב-55, וגם הוא נשען הרבה על בקר. האזור, כיוון שהוא היה יישוב בודד, ורק כמה שנים אחר כך תיקום עכשיו לחיש הרבה יותר, לא הרבה יותר, אבל בכל אופן מערבה, והם היו בר בשטח לבד, מול כל דברת ההר הנקית הזאת וכל היישובים. היום לא, הוא היה מושב שיתופי, והיום הוא אפילו דתי חילוני, הוא אפילו לא נשאר חילוני. מראה לכם שהוא עבר תקופות קשות, גם בשיתופיות משבר המזלזמנות, זה לא פשוט. השירים שרציתי שאנחנו נשאיר אותם, מי שהוריד, יסתכל ויראה שהם מה שמשתף אותם, שהם עוסקים בלחיש ועוסקים בבעיות המים של המקום הזה, בשכיחות הגבוהה של בורות המים שכאן ובנוכחות הבקר. מי שחיבר את השירים האלה, גם הלחין וגם כתב את המילים המאוד מיוחדות, הוא יליד פתח תקווה, הוא שמו עמנואל זמיר. עמנואל זמיר היה טיפוס, היה אדם מאוד מיוחד. הוא נצר למשפחה שעברה לפתח תקווה מנווה צדק, שהייתה משפחה חרדית. הוא אח בן אחד מתוך 12 אחים. הוא עצמו לא שמר מסורת כבר, והוא עסק במוזיקה. היה מאוד מוכשר, היה מורה למוזיקה, והוא לקח על עצמו בתקופה של שנות ה-50, הקריירה הגדולה שלו היא שנות ה-50 עד אמצע ה-60. באמצע שנות ה-60 הוא נהרג בתפקיד, מה שנקרא. היה לו ג'יפ, היה לו טנדר ויליס קטן, כמו של המשטרה, היה אז דברים כאלה. ועם הוויליס הזה הוא הסתובב בכל יישובי העולים, וגם בחלק מהקיבוצים, אבל בעיקר ביישובי העולים, ונתן דגש עצום לזה, ורצה, המשימה הלאומית שלו הייתה לעשות להם ישראליזציה בתרבות שלהם, ללמד אותם. וכדי לדבר אליהם, מרבית העולים ביישובים כאן שקמו בשנות 55-56, 15 יישובים, קמו במרחב לחיש הגדול, מפה לכיוון אשקלון, פה מעט, פה רק המציאה אמרנו. אז היישובים האלה היו ברובם של יוצאי מרוקו וכדומה, ואז זה התאים לו, כי הוא היה בעל נטייה אוריינטליסטית חזקה, זאת אומרת, הוא שירי הרועים, שירי ההו-הו ודפקוט, ולכן הוא חשב שהוא יוכל לקרב אותם, ואכן הוא השקיע המון בלמד שירים את הילדים, הקים מקהלות במושבים, והיה נוסע ומתרוצץ יום ולילה ביניהם, עד אשר בכביש 4 בשרון הוא נסע לילה אחד, חזר אחרי שהוא לימד, והייתה תאונה והוא הלך לעולמו בגיל צעיר, 40, מה? משהו כזה. זמיר מה? עמנואל זמיר. זמיר. יש רחוב על שמו בפתח תקווה. והסבא שלו עם זקן כזה. עכשיו, עמנואל זמיר חיבר שירים, למשל, עלי באר. איזה שיר אתה רוצה? נשים להם. אז כן, אז שיר, השיר של באר בשדה חפרו הרועים. באר בשדה חפרו הרועים. זוכרים את הריקודי עם? אז כל השירים שלו יש להם מומנט תנכי חזק, חיבור מאוד מאוד שורשי לארץ, למים, לבורות המים. לצמחייה של ארץ ישראל, למזג האוויר המיוחד שלנו, אבל בעיקר לכבשים, בעיקר למראה, ומה זה אומר? מה זה אומר להיות באח, ומה זה אומר להיות עם המראה? חלק מהשירים הם אפילו, אם אתם זוכרים, כתוב במקרא, איך זה כתוב? אנולה, על הבאר. אנולה באר. נכון? אנולה. אז הוא לקח את המוטיב הזה ועשה מזה שיר שלם, שהוא בעצם סמל לגאולה, סמל לזה שהבאר, כשהערבים מסתובבים כאן, היא באר... נו יאללה! יש שאלה שומעים. ולא שומעים, רק את שומעת. שומעים, מה זה? הוא לא הביא את המדונה. נרות מדבר. השיר זה באור שדה. אז... מה אתם היפים? בואו נראה. לא שומעים כלום. לא זוכרים את המילים? כולם בוגרים פה, לא שומעים טוב. אנחנו יודעים רק עד משם זה מים בססורים. עלי באר, חפרו עשרים. ועניין אחר שהוא שר זה באר, באר שהוא בא לבקר במושב לחיש, והגיע הערב, והוא יצא עם החבר שלו, בחור תימני, כרגע שמו לא זכור לי, מקבוצת הסוללים, שהיה בפלמ"ח.
עם שפם כזה אדיר, יונה, משהו דומה שלך, שהוא היה מתופף לו בשירים וזה, היה מתופף על הטמבור, והם יצאו שניהם לסוח בשדה והלכו לכיוון תל לחיש, שהוא צמוד למושב לחיש, וירד הערב, ובערב אתם יודעים, היונים יורדות לשנת לילה לתוך גבים, וזה נכון, בור עתיק ימין, ואז הם עלו בטעות על בור, כמעט נפלו לתוכו, היונים שמעו את הרעש, והתעופפו בענן שלם, נמלטו מן הבור. באותו לילה הוא כתב את השיר. בור עתיק יומין, היונים תאמן הבשקה, בורות מים, בוא נחפו, בוא נחפו. הכל אוהו, בור מים, בוא נחפו, בוא נחפו. הפרעות הזאת, זה טקסס. עוד נחפו. עוד נחפו, כן. ותמיד זה קשור איכשהו לאדרים, למים, זאת אומרת, הוא היה מאוד ארץ ישראלי, ומבחינה זאת הוא מניח נדבך חשוב בשירה. זאת שהיא כבר לשעבר. מי שזוכר את ארץ ישראל הקטנה והטובה, אז בטח מתגעגע עדיין לשירים ולאנשים האלה. ושיר אחר שלא הוא חיבר, אולי את המוזיקה. שדות לחיש? נכון. יש לכם את זה פה, מי אף אחד לא הביא דפים. יש את השיר על העניין של גידול הבקר פה אל מול הרי חברון. השיר נקרא בוקרי לחיש, תחפשי את זה בוקרי לחיש, עדי עד. באסופת הזמר עדי עד. זה, מי? זוכרים את האנשים? אריק לוי, הוא המתפרע, שמעון ישראלי, ובורודו, וצבי בורודו. צבי בורודו מהלהקות הצבאיות. הם הקימו את טריו ערבה בשנות ה-50, והם, היה להם אסופה של שירי הו-הו, עצומה כזאת, של שירי רועים. איך קוראים לזה? בוקרי לחיש. זה שיר נורא קשה לשירה. אני רואה שאת הלחן כתב ידידיה אדמון, זה כבר לא שייך למנואל. לחיש ועזקה, הו-הו-הו-הו, לחיש לחישה, הו-הו-הו-הו, לחיש לחישה, הורבוקר, כנס, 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 קומבוקר, כנס, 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 בוקר, אחיש אחישה, הו-הו-הו-הו, לחיש לחישה. אתם לא שומעים, אני בטח שתו קצת. תיכנסו לאתר שציינתי פה. השיר הקטע שלו יפה. וזה. עכשיו זה בא הקטע הקשה שאני צריך להקשיב. כמו עם הקולן. כן, כן, אבל גלשו. גלשו הדרים אל מול מדרון, רוח מלטף הולך עקבות הצון, בוקר ירון את שיר העדר אל מול הרי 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 חברון, בוקר ירון את שיר העדר אל מול הרי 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 חברון, הו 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 לחיש לחישה, או, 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 לחיש לחישה. הם בפיגור אחריי, מה זה? אתה נמרץ יותר. תראית את להבות של הקהל. אני זוכר את זה בתור ילד. לא, זה לא, לא נכנס לידיעה. זה הוורסיה הקצרה. אור בוקר, כנס, כנס, כנס בקר, מאוד מעצבן אותי שכותבים על האינטרנט, כנס לאתר שלי באינטרנט. כל פעם מזכיר לי השיר ואני שולח לו את זה, הוא אומר, תקרא את השיר, כנס זה לכנס בקר וצון, לא לכנס לזה. לכנס לאתר זה להיכנס. נכון. עכשיו זה, תראו את הסיום, געגועים לרבץ רגלים, הכל עם העיניים וזה בכוונה. רומא יפית לחיש, לא המקום, הארץ. את ארץ הטילים, תל עיתון, תל לחיש, תל הגרע, כן, תל קשת. את ארץ הטילים, תל גודד. בוקר ירון את שיר הערב, בוקר ירון את שיר הערב, אל מול הרי חברון, או לחיש לחישה, תודה. זהו, אפשר להוסיף משהו? כתב את זה, כן, בטח. כתב את זה מיכאל רגב והלחין ידידיה אדמון.
אפשר להוסיף משהו, חוויה אישית. אני בזמנו, מה שאני עושה היום זה לא חשוב, בזמנו התנדבתי בארגון השומר החדש. אחד הבוקרים שהתנדבתי אצלו זה נאמן דאג, שהוא מושב לחיש, והוא רצה לנטוש את האזור הזה, והוא לא נטש בזכות ארגון השומר החדש. ובמשמרת שעשיתי עם הבן של הקימה עצני, בועז אל עצני, הצלחנו לסכל הבחה של בקר. לא יודעים מאיפה, יודעים שהם שברו, לחסו את הגדרות, אנחנו בדיוק בהפסקה של 12 בלילה, רואים, שומעים רחש של רכב, בלי אורות. ואז התחלנו לסנוור אותם ולהפיל, איך אומרים, לעשות פאזה, ואז זה עזר, זה ברחור. תראה, זה בחור אמיץ זה. הוא שמר ממנחמיה ועד בנגב הוא גם שומע. אם הוא היה אמיץ, היה תפס אותם, הוא רק הבריח אותם. מה הוא צריך להיכנס כמו ארור עם... מתי זה היה? איך קוראים לו? זה היה לפני... כן, גם נהיה לי עדינו בשרת תקווה גם כן, חדת אחרי שבחים ודרסו אותו. הסיפור הזה של בוגצ'וב, של אמירן, הוא היה חבר של אבא שלי. אבא שלי היה מנהל היקב בזיכרון, והוא אמר לו, במלחמת השחרור, בוא ותעשה שירה בציבור לחיילים, כי הוא ידע שהוא חזן היה. אז נתן לו שירונים, את השירונים שהוא סיפר את זה, כן. הבן שלו ירש? כן, סיפר את זה, ונתן לו את השירונים, הוא בא לחיילים, והשירונים האלה, מה שכרגע הוא הקריא לכם זה דוגמה נכונה, חיילים באו מכל מיני מקומות בעולם, לא מעניין אותם בכלל, כל העין והזה, לא הולך כלום, אז אבא שלו אומר לו, תשמע, אתה יודע מה, בוא אני אנסה דברים אחרים, התחיל לשלם שירים מהבית כנסת, כל מיני לאחד דודים ושירי שבת וזה, וזה הייתה התלהבות גדולה, העבירו אותו, הוא היה קודם צלף באיזו יחידה, העבירו אותו, אתה עכשיו, משם, ומאז הם היו חברים, והוא היה נוסע, לא עם הוויליס, היה להם ג'יפ, היה לוקח אותם, הוא היה אומר את השירונים שלו כדי לחנך אותם, והוא עשה אותו, אבא שלי למורה למוזיקה, והוא היה מפקח שלו. זה כמו השיר שהעבירו אותו למקלת הרבנות, איזה שיר כזה. טוב, ולכינוח, יש פה כמה שבלי מלחמת השחרור לא יכולים. יש פה ירים בזה שכל הזמן יזו מה עם המלחמה. בוגוצ'וב. סתם, אמרת את אותו בדיחה, רובן. לא יודע, אני איש רציני, לא מבין את זה. אסור להסתכל. אתה אומר זה מיר, אתה אומר בוגוצ'וב. מה היה השם? זה אותו אחד, אז תגיד שזה אותו אחד. לא, אבל זה לא שייך עכשיו. לא, אמרת. בגלל לכי, הם בחרו בשם אחר, בן גוריון לא יישאר. זה השם של גרונר, דוב. דוב, הוא לא יישאר להם. טוב, מילה אחת לגבי, אמרנו טקסס, אמרנו אזור שוב. אני מאוד מאוד אקצר, לא נכנס לכל הרקע. זה די מתחבר לדברים שדיברנו כמובן באזור ארז ורוחמה, על כל המאמץ לפרוץ לדרום. בתוך כל המאמץ הזה, מה שקרה הוא שהמאמצים הלכו והתרכזו, שעיקר היישובים היהודיים, 20 יישובים במספר ישבו. זה בנגב המערבי, ולכן הלחצים היו סביב נגבה, אולי סביב אזור קריית גת, אבל פחות שם, כי שם כל הזמן אכלנו קש, ובעיקר מאזור נגבה ודרומה, חוליקת, זה עיקר המאמצים הצבאיים היו כל הזמן בהקשר הזה של דרום הארץ. והתוצאה היא שאם אתם זוכרים, מה ששינה אסטרטגית מאוד מאוד את המצב היה הפעולה של הטריס בבית חנון, שדיברנו עליה בארז. זה היה בערך ב-18, 19, 20 לאוקטובר, כבר מאוחר מאוד, ב-48, עד אז עוד הנגב נצור. זה שנכנסו אנשי יפתח לתוך רצועת עזה ואזור ארז ויותר פנימה לבית חנון, גרם לצבא המצרית לצאת משיווי משקלו בגלל המרחקים העצומים שהוא ישב בתוך הארץ. עד אשדוד וכדומה, היה חשש שנחתוך להם את הצירים, לא ניתן להם לספק אספקה, ואז קרה שתוך זמן מסוים התמוטט כל המערך המצרי באזור חוליקת, והנגב איכשהו שוחרר. אבל מה קרה פה? פה נשארנו בחור שחור. בערך בתקופה הזאת, מפקדי הצבא, בעיקר יגאל אלון, גונב מבן גוריון החלטות רגעיות. בעצם מבחינת האום אנחנו כבר מצויים בתוך 120 בחודש, 20 באוקטובר, בתוך הפסקת אש מחודשת. אבל צהל עושה כל מיני פעולות זחילה כאלה ואחרות שמייצרו אותנו בעצם את הקו הירוק, את הקו הגבול שאנחנו מכירים באזור הזה. מתחילה זחילה של אנשי הראל וציוני לכיוון בית שמש, ובבית שמש הם עולים במבצע המפורסם של בית ספר, כבר ציון כל הזמן. עסק איתו,
עולים לכיוון קובי, עם קובי ולכיוון פעתי בית לחם ובית ג'אלה. ציוני הולך על בית ג'אלה, נתקל במוקשים ועוצר, ובגלל זה קוראים לנסיגה של אנשי הראל. אם לא, הם כבר היו בוואדי פוקין, ושניים, שלושה זחלנים היו כבר בחוסן למעלה על הצומת. של כביש 60. כביש 60. זאת אומרת, בעדי רחל שלמה. והם חזרו אחורה כתוצאה מזה, אבל כתוצאה מזה נוצר לנו בכל זאת אזור צור הדסה, מבוא ביתר, נוצר לנו פרוזדור ירושלים הרבה יותר מאשר הכביש שער הגיא, כביש מספר 1. נוצר לנו פרוזדור. מי עצר אותם? בן גרון עצר אותם, לא? הוא נתן אישורים זמניים, הוא לא נתן החלטה גדולה, הוא מאוד פחד מהירדנים, גם אמרנו את זה בהרס בזמנו. היו דיבורים כל הזמן עם אבדאללה, אבדאללה עבד עם הבריטים, הבריטים גלה פחה, היה מפקד הצבא הירדני, היה רגיש כל הירדני, לא ידעו, יגאל אלון הכין תוכנית שלמה להיכנס למה שקראו אז הגדה, לכבוש אותה, טוב, זה לא הנושא שם כרגע. בכל אופן היו תיקונים שכבר הגיעו עד אזור בית נטיף, שזה נתיב הלמד היום, כן? עמק האלה. והיה נתק. עכשיו, היו ניסיונות מספר פעמים לעבור על צומת פלוג'ה, ששם התהווה כיס פלוג'ה של המצרים. לא הצלחנו שם מבחינה צבאית. ואז, בסביבות ה-28 באוקטובר, כוח, בכל זאת יש ניסיון לשבור את הצירים של המצרים לכיוון הר חברון, ולכן נשלח כוח, אותו חטיבה 8, גדוד 89, לתפוס את אזור בית גוברין. הם תופסים את בית גוברין, את המשטרה ואת הכפר בית ג'וברין. יש להם התקלות קשה עם הירדנים, הירדנים מורידים אליהם. אתם זוכרים גם בכפר ציון, בטבח שהיה, היו שם אנשי צבא ירדנים, לא רק עזה של הכפרים, שיצאו עם שריוניות, עם כוח אש מאוד חזק. הם גם שלחו אותם פה במורד, והפגישה הייתה ממש איפה שקו הגבול הירוק היום פחות או יותר, וצהל הצליח, בגלל שזה היה חטיבה משוריינת, חטיבה 8, לא היו ממש טנקים פה, אבל היה כוח אש אנטי-טנקי, והשחילו להם 3-4 שריוניות, והירדנים יותר לא ירדו להתעסק איתנו, ואז התפיסה של השטח של בית גוברין נשארה עד ימינו. בינתיים עברו עוד כמה ימים, ורק אז נשלח כוח של מתוך גדוד 89 שיורד קצת דרומה וכובש גם את הגבעות האלה שפה, של ידינו. למעשה אין פה קרב יותר מדי גדול, החבר'ה מרושקים פה מיד. יש פה כבר איזה 10 ימים או יותר, יש בריחה המונית של ערבים לחברון. כאשר יש חסימות של הירדני שמנסים לעצור אותם, שלא יברחו, אבל שום דבר לא עוזר, הם ברוכים. ולכן כתוצאה מזה, כשמתחילים כבר שיחות עם אבדאללה, כמו שאמרתי, ואבדאללה בא ואומר, אם תעשו איתי עסקה טובה, תיתנו לי את דרום הנגב, אני מוכן לעצור את המלחמה, אני מוכן לחזור. אבל אני רוצה את בית גוברין, אם לא לי, לתושבים הערבים, ואני רוצה את רמלה ולוד. וכמובן שידין שעמד מולו לא הסכים כמעט לשום דבר. בינתיים, תוך כדי הדיבורים האלה, צהל עוד זוחל וכאן זז קצת דרומה, ואנחנו תופסים את שילאי, את המדרונות של גבעות דהריה. וזה בסופו של דבר, בשיחות שמתחילות ומסתיימות בסוף השנה ומסתיימות בפברואר 49, הירדנים מגיעים לשחלופי שטחים. אנחנו מחזירים להם קטע שכבר עלינו קצת בגבעות הנמוכות באזור אשכולות שם, וזה מחזירים להם קטע מסוים, פס מסוים, תמורת זו שהם יעבו לנו את מעבר למסילת הברזל של טולקרם, שהם יעבירו את הגבול בדיוק על קו המסילה שם ויתנו לנו מסדרון בוואדי ערה שנוכל להגיע לעמק, כי אום אל פחם הייתה בידי הירדנים והיא ישבה העיראקים גם העיראקים, אבל זה הכל היה אבל תחת החסות של המלך, הוא חסה, כל הגדה חסתה דרכו, ואז הוא נתן לנו מסדרון אורך שהולך מג'נין, מצפון לג'נין, ממוקבלה, קוראים לזה שם? מוקבלה. מוקבלה, הולך לאורך כל הקו הירוק, איפה שהיום מימי, היא ממש בתוך המסדרון הזה, והולך עד כפר קסם. היא באה לנו את הקו בכמה קילומטרים, ככה קיבלנו את ברטה, או את... את, לא ברטה, לא אצלנו, אבל לידה. נו, איך קוראים למחלף שם, של כביש 6? בקה. בקה, בקה. קיבלנו את בקה המערבית. ורבי.
כיף לנו שיש לנו. נכון, כי ככה קיבלנו את המשולש. ככה נוצר המשולש הגדול. ופה את השטחים האלה נתנו, וככה התייצב לו הקו הירוק. הקו הירוק מבחינת צהל היה קו זמני, היה ברור שאי אפשר להגן עליו ברצינות, אף אחד לא התייחס אליו, אבל לפחות השגנו מטרה שבה שיפרנו את התפיסה המלחמתית, התפיסה של הקרקע, פחות או יותר גם לפי תוכניות החלוקה, מה שלא היה לנו עד כמה חודשים לפני זה, היינו במצב שהיינו רחוקים מלממש את תוכנית החלוקה אפילו, והשטחים האלה בעצם נשארו לנו וככה הצבנו את השטח הזה. זהו. יום, רק אתה תזכור את לאנשים. יום ראשון הקרוב יש את היום עיון בבית חולים הדסה באודיטוריום.